אם הייתם פוגשים אותי לפני כ-12 שנה, הייתם פוגשים בעצם את האדם החילוני ביותר, שאתם בכלל יכולים לעלות על הדעת. יש כל מיני טיפוסים שאינם שומרים תורה ומצוות, אבל יש חילוני ויש חילוני. אני בקצה הקיצוני ביותר שרק אפשר לתאר על הדעת. עד גיל 26 לא עניין אותי שום דבר ביהדות. הידע שלי ביהדות הוא שואף לאפס, אבל בצורה אפילו לפי מוגזמת. תכף תשמעו שההתמחות שלי הייתה דתות אחרות. על יהדות, לא נראה לי שיש משהו ביהדות שיכולים לחדש לי, להוסיף לי. החלטתי עוד בצבא, להירשם ללימודי 4 שנים במכללה לרפואה משלימה בתל אביב, להתמחות ברפואה סינית. אחרי 3 שנים של לימודים, מגיע לארץ מורה מארצות הברית, לשיטה שנקראת רייקי. מישהו שמע על זה פה? איך אני אומר? תראה, אני מסתובב בעולם ומלמד סדנאות של רייקי. אני מציע לך להצטרף אליי למסע בעולם, שיתחיל בגרמניה, ואנחנו בעצם נעביר סדנאות של רייקי, אתה תהיה צמוד אליי. אתה תלמד הכל, תתנסה. אתה בעצמך תגיע לדרגת המאסטר, כאשר אתה חוזר לארץ אחרי 2-3 שנים, מספר 1 בארץ. אני יורס את הדברים שלי, ממשיך לכיוון רישיקש, מתקשר להורים, אבא ואמא יקרים, אני בחצי שנה הקרובה, אין לי מי לדבר. אני סחב עוד יום, עוד שעה, עוד שעה, עד שבוקר אחד אני נשבר, ממש לא יכול יותר, לא יכול יותר. ורבותיי, ברגע שאני מחליט לפתוח את הפה, זה ליד הנהר, השעה בערך 10 בבוקר, אני פותח את הפה. וברגע שאני פותח את הפה, מהפה יוצאים לי רק פסוקים. כל ההפטרה של הבר מצווה שלי, אתם זוכרים את הטקס הדתי היחיד שלי בחיים? אני מתחיל לראות כמו מכונת עירייה. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. עם הניגון והטעמים. ואני אומר לכם מראש, אדם יכול לראות הרבה מאוד דברים בחיים. השאלה איך הוא מתייחס אליהם. אני מכבה את הנר בדרך ראשון. איך שאני מכבה את הנר, אני מרגיש שיש מישהו איתי בחדר. אז אני בא להעביר את הדברים שלי החוצה. אז אני ככה תופס את השק שינה, את הראש של השק שינה, להעביר אותו. איך שאני מרים את הראש כלפי מעלה, הקרב צהוב נופל מתוך הראש של השק שינה, טק, ליד הרגליים שלי. עכשיו תבינו טוב רבותיי, אם אני הייתי מניח את הראש שלי כדי לישון, על השק שינה הייתי מניח את הראש בדיוק ליד אותו הקרב, אם לא עליו. הקיצה קטנה של דבר כזה תוך 3.5 שעות, אתה כבר קורא בטיסת אל על. פעם ראשונה בחיים שלי, שאני מרגיש הרגשה ודאית, מישהו למעלה שומר עליי. תבינו, מבחינה שכלית, לא ייתכן בעולם, אני כבר כמעט קרוב לחצי שנה במנזר, ישן כמו תינוק כל ערב. מה פתאום שאני ארגיש הרגשה לא נוחה, לא נעימה? מה זה הדבר הזה? אתה יכול לעזור לי מחמה מדעית? סטטיסטית? אחד התאים הצדדיים, אני מוצא ברכון. אני אומר לעצמי, בוא תנסה לקרוא מה שכתוב פה. תבחר משפט, מילה, ועם זה תעשה מנטה. ועם זה תעשה בעצם מדיטציה. ומתחיל להגות את המשפט שעומד מולי. ובפעם הראשונה בחיים שלי, אני מוציא את המילים הללו מהפה. ואומר שם במנזר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כל הגוף שלי מתחיל לראות. אבל לראות, לראות, לראות. אני מבין מה קרה פה בכלל. אני אומר אותה, שמה ישראל, השם, אלוקנו, השם אחד. כל השרות שלי בגוף אומרת, אני רואה את כולי. עכשיו, אני לא מבין מה אני אמרתי בכלל. אני לא מבין מה זה המשפט הזה. אני בחיים שלי לא ראיתי את המשפט הזה. אני בגרות בתנ"ך עשיתי, אבל העתקתי הכל. לא יודע שום דבר. בחיים שלי לא אמרתי את המשפט הזה, אני לא יודע מהו, מיהו, מה זה המילים הללו בכלל. אני נוחת בארץ ואני מגיע לדירה שלי בהרצליה ויש לוח מודעות גדול מאוד מול הבית שלי. אני רואה מודעה ענקית, זוהרת, הרצאה, מיסטיקה יהודית, חיים לאחר המוות. כל הרצאה הוא לא מוריד את העיניים. עכשיו יש אנשים שכיבדו את המקום, שמו כיפה. אני אשים כיפה? שהוא יכבד אותי אשים שרוואל. מה זה קשור אליי? כל הרצאה הוא לא מוריד את העיניים ממני. אבל אתה יודע שכל הדתות בעולם מדברות על מציאות של חיים לאחר המוות? אין דת בעולם שלא מדברת על זה. אז מה זה קשור לזקן והציצית שלך? אתה יכול להסביר לי? אז אני אומר לו, בסדר, הוכחת שיש חיים לאחר המוות. יפה מאוד.
אבל מה זה קשור למצוות בכלל? אתה יכול להסביר לי? אם אתה רציני, לך לסמינר עכשיו, 4 ימים לאקדמיים. תלך. אמרתי לו, אני אלך. תאר לך, שיתברר לך אחרי 120 שנה, שהדתיים האלה צדקו. יש בורא לעולם, והוא נתן תורה, ויש בתורה הזאת זכויות, אבל גם חובות, יש גן עדן ויש גם ההפך, ואתה יהודי כחלק מכל המערכת הזאת. ואם יתברר לך אחרי 120 שנה שזה נכון, אתה פספסת את החיים שלך. תזכור מה שאני אומר לך. בעולם הזה, וכל שכן בעולם הבא, תבדוק טוב טוב טוב. כי אם הדתיים האלה צודקים, ואתה נשאר חילוני ועושה מה שבא לך, פספסת את החיים שלך. מה פתאום אתה חוזר בתשובה? אבל אני מחליט להיות חזק. אני שם כיפה לאט לאט. כולם שאלו אותי מי נפטר במשפחה. אמרתי להם, יצר הרע. ברוך השם, בקרוב אצלכם. אני שואל אותו, הרב, נכון הרייקי כשר? אמר לי, לא. הרב, נכון הרייקי כשר? אמר לי, לא. אני אומר, הרב, אתה הורס לי את החיים? הוא אמר לי, מה אכפת לי? סתם, הוא לא אמר את זה. אז אני מחליט לפנות לקדוש ברוך הוא בתפילה, ואני אומר לו, אבא, תראה, אנחנו רק לא מזמן הכרנו, כן? אבל אתה עומד לנסות בניסיון מאוד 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 גדול. אז אני לא מבקש ממך לא כסף, לא כבוד, לא שום דבר. אני רק מבקש ממך, ריבונו של עולם, אל תעזוב אותי. כי אני הולך לעזוב את הכל. בחלומות הכי שחורים שלי, לא חשבתי שאני כזה שחור. היום אני משגיח רוחני בישיבה שבעלי תשובה בקריאת ספר. ואני אומר לכם מיד על הלב, היום אני באמת מיליונר. אבל מיליונר כזה שאתה לא יכול לקנות בכסף. גם תיקח מיליארד דולר, אתה לא יכול להבין איזו הרגשה יש לאדם המאמין באמת בלב.